שלום, היום אני רוצה ללמד אתכם איך נכון לשים לק בידיים. קודם כל צריך לקחת אצטון ולנקות את הציפורניים. אפילו שאנחנו חושבים שאין לנו לק, אבל מה אם יש קצת שומן ואנחנו נשים לק, אחר כך לק מתקלף מחר, ואנחנו לא יודעים למה, חושבים שזה לק לא בסדר, או מניקוריסטית לא בסדר. זה רק בגלל שהיה קצת שומן על הציפורניים. אז עדיף תמיד לנקות עם אצטון לק. עכשיו, לפני לק תמיד כדאי לשים בסיס לק. כי למה? אם אנחנו שמים לק כהה להרבה זמן, אז ציפורניים שלנו מתחיל להיות צהובים. וגם כשאנחנו רוצים לנקות את הלק, לק נכנס בחריצים, גם קשה לנקות. אז עדיף לשים לפני לק בסיס ללק, או מחזק ציפורניים. אבל אם אנחנו שמים מחזק ציפורניים, לק פחות מחזיק. אז אנחנו שמים לק תמיד מלמעלה למטה, מחזיקים יד ככה ושמים. ולמה לא שמים ככה? אם אנחנו מחזיקים יד ככה, הלק יורד על האור שלנו פה מסביב, וזה מייבש את הקטיקולה, אור של הידיים. מספיק שכבה אחת, לא צריך שתיים. למה לא צריך שתיים? כי יותר מדי שכבות זה פחות, יותר מהר לק מתחלף. ותמיד כשאנחנו שמים שכבה ועוד שכבה, עדיף לחכות כמה דקות. לא כמה דקות, 2-3 דקות. אחרי דקה, 2, שרואים שזה בסיס ללק התייבש, אנחנו לוקחים לק, לא משנה איזה צבע, מה שאנחנו רוצים, צריך לערבב אותו. עדיף ככה לערבב. למה לערבב? כי לק שעומד הרבה זמן, אז מה קורה? פה נהיה יותר יבא, יותר סמיך, ולמעלה יותר דליל. אז כששמים לק, הלק רואים למה בציפורן אחד לק נראה פה דליל ופה יותר מדי סמיך, אז שלא יהיה, תמיד עדיף לערבב, עדיף לערבב ככה. שמים לק, גם אותו דבר, מחזיקים יד מלמעלה למטה, שלא ייכנס לק על האור, זה מאוד קשה לנקות. מספיק כאילו לציפורן 1-3 פסים, 1-2-3, 1-2-3. כשאנחנו מתחילים כאילו למלות, זה אחר כך עושה לק עבה ולא יפה. עדיף לשים שכבה אחת, לחכות שיתייבש טוב טוב, אחר כך לשים עוד שכבה. אחרי שלק יתייבש, גם דקה-2, אנחנו שמים לק מונע התקלפות ללק, או מחזק לק. יש מחזק ציפורניים ויש מחזק לק, והוא באמת מחזק. וגם אותו דבר אנחנו שמים, מחזיקים יד ככה שלק ירד למטה לא על האור, ושמים. עכשיו לא מחכים שיתייבש,
טיפ